טוב, אז מה קורה אנשים? כאן שאלו זינטי ואני הולך להתחיל בשאלה קטנה. מה נראה לכם יהיה משחק השנה? של שנת 2014-2015? בטלפילד ארליין מצד אחד, או Call of Duty Advance? יאללה, בואו נתחיל. טוב, אז כמו שאמרתי, היום בעצם אנחנו הולכים לסקר בין בטלפילד ארליין לבין Call of Duty Advance Warfare. ותודה רבה לקלאנמן 90, משהו כזה, על ההמלצות. בואו נתחיל. במשחק בטלפילד ארליין שיחקתי בעצם במחשב כן, לא, בעצם באקסבוקס שיחקתי בבטלפילד ארליין. שיחקתי בו וזה משחק די טוב וכאילו מצוין, יש לו גרפיקה מעולה יחסית לרוב המשחקים ששיחקתי בהם וממליץ עליו וזה, אבל במשחק אין כל כך הרבה דברים חדשים. זה, איך אני אסביר לכם, זה הרחבה ל4, זה משהו כמו הרחבה ל4, כאילו זה יש שם מתקנים כל מיני בעיות שהיה ב3 ו4, כל מי ששיחק בפרימיום ובגיים אדישן, עדיין לא יצא לשחק בפרימיום, אבל בגיים אדישן יצא לשחק. זה פחות או יותר אותו דבר, זה אותו דבר רק יותר טוב לעומת ה-Advanced Warfare, ששם יש הרבה שינויים ובעצם אני אציג לכם אותו כרגע. טוב, מה המצב? זה Call of Duty Advanced Warfare, את זה אם אני לא טועה ציימתי באקסבוקס, אם אני לא טועה. אז בעצם המשחק Call of Duty Advanced Warfare זה גרסת המולטיפלייר. אני אהבתי יותר לשחק במולטיפלייר מאשר בסינגל פלייר, כי בעצם הכל פה זה במולטיפלייר, זה הכל פה זה לפי סקיל גאפ. זה עכשיו מה שטוב במשחק הזה גם זה, אני יודע שזה קצת לא קשור לשיטת משחק, אבל כשאני אומר שבעצם מה זה סקיל גאפ, זה אומר יש את הפרו יש את הגרועים, יש את אלה שלא יודעים לשחק ויש את אלה שיודעים לשחק. אז שרתים גם בנויים ב-Advanced Warfare מתאימים אותך לפי יכולת, למרות שזה בנוחיות המשתמש. אם אני רוצה לשחק עכשיו בסרבר אני אחד שיודע לשחק, ואם אני רוצה עכשיו לשחק בסרבר שלא יודעים לשחק, זה ייתן לי, אבל רוב מה שטוב במשחק הזה במולטיפלייר, שזה מתאים לך, זה קולט את הסקיל גאפ שלך. וגם למה אני ממש אהבתי את Advanced Warfare במולטיפלייר שלו, אין לו, כמו שמלא אנשים אומרים, לגים, למרות שהיה לי ויכוח עם מישהו שהוא אמר שהיה לו לגים ב-Call of Duty Modern Warfare 3 בסינגל פלייר. אז חבר'ה, לגים יש רק במשחקי מולטיפלייר, אז כאילו שלא לחפור בשכל שיש לכם לגים במשחקים, כי לגים יש רק במולטיפלייר, ואז בסוף מבינים שהוא מדבר על תקיעות הבן אדם. אז טוב, פה בעצם אני משחק במפה של בלגים נראה לי, אם אני לא טועה. גם הזמנתי אותו בסטים לא מזמן. משחק נפלא, גרפיקה נהדרת, יש פה נשקים מעוצבים, מה שמבדיל את המשחק הזה מ-Call of Duty הקודמים. בעצם כאילו פאק, למה אני מתקשה להגיד Call of Duty. טוב, ואם שמתם לב גם רוב אופציית בחירת הנשקים היא שונה, ובעצם Advanced Warfare זה משחק שלא כל כך כבד לרכישה, משחק טוב, מופעל ב-HD. ולמה מה אני אגיד לכם, למה אני חושב שהמשחק הזה בעצם הוא משחק טוב, כאילו מה זה טוב? משחק מצוין. למה אני חושב ככה? בגלל שבמשחק הזה יש חיבור שרתים יותר מהיר כמובן,
יש פה אפשרות ליצור עולמות, לשחק בין חברים, יש voice advance בתוך המשחק, כך שהופך את המשחק ליותר זריז ויותר מענה. אני ממליץ בחום על המשחק Advanced Warfare. וטוב, בואו נגיד לכם עכשיו על הסיקור של שתיהם, מה שבעצם נראה לי. טוב, אז כמו שאומרים, כפי שאתם רואים את המשחק הזה, אני בעצם חושב על לתת לשתיהם את הסיקור שאני יותר נהניתי מהמשחק Advanced Warfare, אבל אם אתם חושבים אחרת אתם יכולים לרשום לי בתגובות, כל דעה מתקבלת. וכאילו אני גם מסביר לכם למה אני בחרתי את Advanced Warfare. Advanced Warfare מביא ממש משהו שונה מרוב הסדרה, וזה מביא משהו שונה מרוב הסדרה. ב-Hardline זה פחות או יותר הרחבה, זה סתם הוצאת כאילו, מה זה הרחבה? זה בעצם השקה של על כלום, פשוט יכולים להוציא גרסה אחרת. אני גם אתן ל-Advanced Warfare את רוב הנקודות, כי אני חושב ש-Advanced Warfare הציג משהו אחר, משהו שונה יותר, משהו מעודן של משחקים. יש לו את הסטייל משלו, ואני נותן את רוב הנקודות ל-Advanced Warfare, אבל אני ממליץ בחום על Hardline, משחק ממש מצוין. פשוט אני יותר התחברתי ל-Advanced Warfare. יאללה, כאן הייתי Shadows Unity. Stay connected.